זבחים דף כ"ב, מתחילים בעזרת השם דף כ"א עמוד ב' בנקודתיים למטה. כמה הכמות המינימלית של מים שהכיור בבית המקדש היה צריך להכיל? גופה אמר רבי יוסי ברבי חנינה, כל כיור שאין בו כדי לקדש ארבעה כהנים ממנו, אין מקדשים בו. אם אין מספיק מים בכיור כדי שארבע אנשים, ארבע כהנים, יוכלו לקדש את ידיהם ואת רגליהם, לרחוץ את ידיהם ואת רגליהם ממנו, הכיור לא כשר, אי אפשר לרחוץ ממנו בכלל, אפילו לא בן אדם אחד. שנאמר, הפסוק אומר, ורחצו ממנו משה ואהרון ובנה וגומר. צריכים שיהיה בכיור הזה כמות מספיק גדולה של מים, שיוכלו לרחוץ ממנו גם משה, אחד, גם אהרון, שתיים, ועוד שתי בנים, ביחד זה ארבע. פחות מזה, זה לא עובר. אי אפשר להכשיר כיור שנכנסו בו פחות מארבע מנות של מים לרחיצת ידיים ורגליים. שואלת הגמרא מי טיבי, הברייתא אומרת, כל הכלים מקדשים, אפשר לקדש ידיים ורגליים, כל כלי שהוא, קח תתפוס איזה כלי בבית המקדש, תמלא אותו מים, תעשה קידוש ידיים ורגליים לכהנים, אין שום בעיה. בין שיש בהן רביעית של לוג מים, בין שאין בהן רביעית של לוג מים, ובלבד שיהיו כלי שרת. שמעת מה זה? אין שום בעיה לרחוץ ידיים ורגליים עם כלי שיש בו אפילו פחות מרביעית מים. נראה לך שעם פחות מרביעית מים אפשר לקדש ידיים ורגליים לארבע כהנים? אפילו לכהן אחד אי אפשר. אז אם כן, איך יכול להיות מה שאמר רבי יוסי ברבי חנינה, שצריך שבכיור יהיה מספיק מים לארבע כהנים, אם פה הברייתא אומרת שאפילו פחות מרביעית זה גם כן כשר? אומרת הגמרא, מה נראה לך? שעם הכלי הקטן הזה הם ירחצו את ידיהם ואת רגליהם, זה יהיה התחולה של המים? מה פתאום? מדובר פה במקרה אחר לגמרי. אמר עבד הברכה, בקודח מתוכו. מדובר פה שלוקחים את הכיור הענק, עושים חור בקיר של הכיור, ומכניסים כלי קטן. הכלי הזה שואב מים מתוך הכיור, ואז רוחצים ממנו בצד השני של אותו כלי קטן. אבל למעשה הכלי הקטן הזה הוא סך הכל חלק קטן בתוך הכיור הגדול, הוא מתחבר לכיור הגדול. שואלת הגמרא, בכלל על ההלכה שלמדנו, שאפשר לרחוץ ידיים ורגליים מכל כלי שרת, לאו דווקא מהכיור. תיקח איזה כלי שיש בבית המקדש, אם הוא כלי שרת, אתה יכול לקדש מזה ידיים ורגליים, אפילו שזה לא הכיור. שואלת הגמרא, על מה אתה מדבר? הפסוק אומר, כשרוחצים ידיהם ורגליהם, ממנו, דווקא מהכיור, והממנו כתיב. אז איך אתה אומר? הממנו אמר רחמנה. איך אתה אומר שאפשר לרחוץ ידיים ורגליים מכל כלי שרת שאתה מוצא בבית המקדש? אומרת הגמרא, בסדר, כתוב ממנו, אבל יש עוד ריבוי שמרבה עוד כלים, לא דווקא ממנו. מה רבה יהיה? רגע, אומר לא, ירחצו לרבות כלי שרת, ירחצו לרבות כלי שרת. אמנם מהמילה ממנו לומדים שדווקא מהכיור אפשר לעשות רחיצת ידיים ורגליים, ולא מכלי שרת אחר, אבל יש ריבוי שאומר ירחצו, ירחצו לא משנה עם איזה כלי, העיקר תרחץ. הרי המילה ירחצו לגמרי מיותרת, כי כבר כתוב שם ורחצו, מה צריך לכתוב עוד פעם ירחצו? המילה מיותרת לגמרי, זה בא לרבות כל כלי שהוא אפשר לרחוץ איתו ידיים ורגליים. כל כלי שהוא, שואלת הגמרא, אז אם כן, יהיה אחי כלי חול נמי, אולי גם לרחוץ עם איזה כלי מהבית, הכהן יביא כלי חול, וירחץ עם זה ידיו ורגליו. למה צריך דווקא כלי שרת? מתרצת הגמרא, אמר הבעיה, כלי חול? אתה רוצה להגיד שאי אפשר לעשות קידוש ידיים ורגליים עם סתם איזה כלי רגיל שלא יתקדש בכלל? לא מצית אמרת, בשום אופן אפשר להגיד דבר כזה. למה? מקל וחומר, מכנו. מקל וחומר, מהכן, מכנו של הכיור. הרי הכיור לא היה עומד על הקרקע של העזרה, אלא הוא היה עומד על כזה כאן, על כזה בסיס. הבסיס הזה גם היה עשוי מנחושת, גם היו מושכים אותו בשמן המשחה, ובכל זאת היה אסור לקדש איתו ידיים ורגליים. אז אם כנו של הכיור, שהוא כל כך קדוש, והוא כל כך כלי שרת, אי אפשר לקדש ידיים ורגליים, אז אתה רוצה להביא את הכוס מהבית, או איזה צלחת, או לא יודע מה, ולרחוץ עם ידיים ורגליים, כלי של חול, מה פתאום, לא יעלה לדעת דבר כזה. אומרת הגמרא, ומה קנו שנמשך אימו? קנו של הכיור נמשך יחד עם הכיור בשמן המשחה. אינו מקדש, בכל זאת אי אפשר לקדש איתו ידיים ורגליים. אז כלי חול שאינו נמשך אימו, כלי חול, סתם כלי מהבית שאתה מביא, יעלה על דעתך שתרחץ עם זה ידיים ורגליים? עם כלי שנמשך בשמן המשחה אתה לא יכול, כל שכן כלי חול ודאי שלא תוכל.
שואלת הגמרא, רגע, מי אמר לך באמת שעם קנו של הכיור אי אפשר לרחוץ ידיים ורגליים? מה הבעיה? אם יש לך אפשרות למלא אותו במים ולרחוץ עם ידיים ורגליים, במה הוא שונה מכל כלי שרת? אולי באמת כן היה אפשר לרחוץ איתו ידיים ורגליים? אומרת הגמרא, דתניא רבי יהודה אומר, יכול יהיה קנו מקדש כדרך שהכיור מקדש. הייתי יכול לומר, כמו שאנחנו עכשיו רוצים לטעון, שיהיה אפשר לעשות קידוש ידיים ורגליים גם עם הקנו של הכיור. כמו שאפשר לעשות קידוש ידיים ורגליים מהכיור. בשביל שלא תחשוב ככה, תלמוד לומר, ועשית כיור נחושת, וחנו נחושת. לדבר היחיד שהקנו של הכיור דומה לכיור, זה רק ששתיהם עשויים מנחושת. חוץ מזה, שום קשר. אין קשר בין הכיור לבין קנו. לנחושת היא כשתיב, ולא לדבר אחר. הדבר היחיד שאפשר להקיש את הקן של הכיור לכיור, זה רק ששתיהם עשויים מנחושת. זה בלבד. שום דבר אחר יותר מזה. אמר למרזוטרא בריידי רב מרי לרבינה. אמר למרזוטרא בריידי רב מרי לרבינה. מה לקנו שאין עשוי לתוכו? תאמר בכלי חול שעשוי לתוכו. מה אתה בא לומר? למה אי אפשר לקדש ידיים ורגליים בכלי חול? קל וחומר מקנו. אם קנו של הכיור אי אפשר לקדש ממנו, שהוא הרי הרבה יותר קדוש, כל שכן כלי חול. מה אתה מדמה בכלל? קנו של הכיור, למה הוא מיועד? הוא לא מיועד שימלאו במים. הוא מיועד סך הכל להיות בסיס לכיור. אז לכן לא מקדשים בידיים ורגליים. אבל לעומת זאת כלי חול, הוא מיועד למילוי. ממלאים בו דברים. ממלאים בו משקעות, ממלאים בו גם מים. אז למה שלא יוכלו לרחוץ ממנו ידיים ורגליים? מה זה דומה לקנו של הכיור בכלל? אלא אומרת הגמרא, אתה צודק באמת. המקור לזה שאי אפשר לעשות קידוש ידיים ורגליים בכלי חול, זה מיעוט מיוחד שכתוב לגבי הפרשה של הכיור. אלא, אומרת הגמרא, ממנו למיותי כלי חול. המילה ממנו ורחצו ממנו, זה בא למעט שאי אפשר לעשות קידוש ידיים ורגליים על ידי כלי של חול, שהוא לא כלי שרת. שואלת הגמרא, יחי כלי שרת נמי? ממנו זה הכוונה רק מהכיור. אז אם כן, גם כלי שרת אי אפשר לעשות איתו קידוש ידיים ורגליים. למה אתה אומר שרק כלי חול אי אפשר? תרצת הגמרא, הרבי רחמנה ירחצו. יש לי גם ריבוי שמרבה עוד כלים חוץ מהכיור, ירחצו, בא לרבות כל דבר שאפשר לעשות איתו רחיצה, ולאו דווקא הכיור, לכן אני מרבה גם שר כלי שרת. שואלת הגמרא, רגע, יש לך מיעוט ממנו שממעט כלים מסוימים, יש לך ריבוי ירחצו שמרבה כלים מסוימים, למה החלטת לרבות כלי שרת ולמעט כלי חול? ומה ראית? ומה ראית? תרצת הגמרא, מה פוש מה ראית? זה לא מובן לבד שכלי שרת הרבה יותר פשוט שאפשר לקדש אותו ידיים ורגליים? כי הרי זה טעון משיכה, כמוהו. כלי שרת, מושכים אותו בשמן המשחה, מקדשים אותו כמו שקדשו את הכיור, הוא הרבה יותר דומה לכיור. לעומת זאת זה, אין טעון משיכה כמוהו. הכלי חול, מה הקשר בין כלי חול לכיור? מה אתה משווה את הסיר שיש לך שם במטבח לכיור הקדוש בבית המקדש? איזה דמיון יש ביניהם בכלל? בשום דבר. אז אם כן, אי אפשר למעט. אם יש לי אפשרות לרבות משהו, ויש לי אפשרות למעט משהו, ודאי שאני ארבה דבר שדומה לכיור, דיינו כלי שרת, ולא ארבה דבר שלא דומה לכיור, דיינו כלי חול. אמר ריש לקיש, ריש לקיש בא לכאן עם הלכה מעניינת. כל המשלים למי מקווה, כל סוג של משקה שאפשר להשלים איתו את ה-40 שאה, שאה זה היה מידת נפח, והיו צריכים כמות של 40 שאה של מים, מי גשמים, מים שירדו ישר מהגשם לתוך הבור ולא התקבלו בשום כלי לפני כן, שאז הופך להיות בהלכות של מקווה מים שאובים, אסור שזה יהיה מים שאובים, צריך שזה יהיה מי גשמים. ברגע שיש 40 שאה מי גשמים בתוך בור אחד, זה מקווה כשר. מה קורה אם יש לך רק 39 שאה, ואין לי עדיין 40 שאה? אז המקווה לא כשר. אבל יש משקעות מסוימים שאפשר להשלים איתם את ה-40 שאה. אז כל המשקעות האלה המשלים למי מקווה, משלים למי כיור. הרי כמו שבמקווה יש שיעור של 40 שאה, בכיור גם יש שיעור. כמה השיעור של כיור שיוכלו לרחוץ ממנו 4 אנשים? אז אם חסר לי בכיור מים, ואני מכניס במקום זה איזשהו דבר אחר שיכול להשלים, אז דבר שמשלים במקווה, משלים גם במי כיור, אבל לרחיצת ידיים של נטילת ידיים, אם זה מדובר לגבי, למשל, תרומה, כשרוצים לאכול תרומה כהנים, או שרוצים לאכול סעודה,
אז לרביעית השיעור של נטילת ידיים לא משלים אותם הדברים שמשלימים למקווה ולכיור. לרביעית אינו משלים. אומרת הגמרא למהות המים. מה זה בא למעט? דבר למקווה זה משלים, לכיור זה משלים ולרביעית זה לא משלים. אומרת הגמרא, אי לימה למהות האיטית הנידוק, מה תאמר? דובר פה על מים שמעורב בהם קצת חול, זה נהיה טיט, והוא מאוד דק אבל, טיט הנידוק. האם אתה רוצה לומר שזה בא למעט שלמקווה ולכיור יהיה אפשר להשלים עם כזה מים, ולעומת זאת בשביל נטילת ידיים יהיה אפשר להשלים עם כזה מים? איך ידע, באיזה סוג טיט נידוק מדובר פה? איזה כמות של אפר יש בתוך המים האלה? אי דפרה שוחה ושותה ממנו, אם מדובר פה שהפרה יכולה להתכופף ולשתות מהמים האלה, ואיך אומרים, הפרה מרגישה בנוח עם המים האלה, זה מספיק צלול בשבילה, אז אם כן, אפילו לרביעית נמי, אז זה קשר גם לנטילת ידיים, לרביעית, למה אתה אומר שלרביעית זה לא טוב? זה הרי נחשב מים לכל דבר ועניין, כי הרי הכלל הוא במים לנטילה, שאם זה מים שראויים לשתיית בהמה, אז זה נחשב דבר שמשלים בין לנטילת ידיים ובין למקווה וגם לכיור. אז למה אתה אומר שלטבילה זה לא משלים המים האלה? אז כנראה לא מדובר פה על טיט הנידוק שראוי לשתיית בהמה. ואם מדובר שזה לא ראוי לשתיית בהמה, והיא אין פרה שוחה ושותה ממנו, אפילו למקווה נמי אין משלים, הרי גם למקווה אי אפשר להשלים עם כזה סוג מים, עם כזה סוג טיט הנידוק, מים שמורב בו טיט, אם הפרה לא יכולה לשתות ממנו, זה לא נקרא מים בכלל לגבי רחיצה וטבילה. אז אם כן, אז מה אתה אומר שלגבי מקווה ולגבי כיור זה משלים, ולגבי רביעית זה לא משלים. אם זה כזה סוג מים שכל כך סמיך, יש שם כל כך הרבה אפר, אז, ובהמה לא יכולה לשתות מזה, אז גם לגבי טבילה זה לא טוב. אומרת הגמרא, אלא למהותי, יבחושין אדומין. יבחושין אדומין. היה סוג של יתושים כאלה, אדומים, שהם היו מצויים, רש"י אומר, היבחושים האלה היו מצויים בשולי חביות של יין שלנו מבחוץ. ככה בזמן של רש"י, החביות של יין היו מצויים כאלה יתושים שנקראים יבחושים אדומים. מה יש ביבחושים האדומים האלה? הם נוצרים מהמים. עכשיו תשמעו דבר מדהים, פשוט מאוד, יש הלכה שכשטובלים במקווה לא חייבים לטבול דווקא במים. ידעת מזה? אפשר לטבול גם בדבר שנוצר ממים. בן אדם יכול ללכת ולטבול בתוך יתושים, בור מלא ביתושים. מה זאת אומרת אם טובל במקום מלא ביתושים? כן, זה יכול להיות טבילה כשרה. אם היתושים האלה נוצרים ממים, אתה יכול לטבול בתוכם. פילי פלאים הדבר הזה. אז מה תגיד? שיבחושים אדומים, אתה לוקח איזה כוס עם יבחושים אדומים, וזה יצטרף, נאמר, למקווה, אבל, וזה יצטרף גם לכיור, אבל לנטילת ידיים זה לא מצטרף. אומרת הגמרא, זה לא יכול להיות, כי אפילו בעיניי הוא נמי, לא צריך זה לא מצטרף לכיור. אפשר פשוט לעשות מקווה מיוחד של יבחושים אדומים, ואפשר יום אחד לגוון בבית המקדש ולהוציא, כהנים באים לטול את ידיהם ואת רגליהם, פותחים את הברז, טרח, ישפח להם שם יבחושים אדומים. פשוט יתושים, נשפחים להם, רוחצים ידיים עם יתושים. אני מתאר לעצמי שהקיצות זה לא זה היתושים האלה, אבל על כל פנים זה קשר, מכיוון שזה בריאה שנוצרת מהמים, ויש לזה דין שזה קשר לטבילה, פילי פלאים. אז שואת הגמרא, בסדר, יבחושים אדומים באמת משלימים, אני מסכים איתך, אבל אפשר לרחוץ איתם ביחד, הם לא צריכים להגיע להשלים. דעתניא רבן שמעון בן גמליאל אומר, כל שתחילת בריאתו מן המים, כל דבר שנוצר ותחילת בריאתו זה מהמים, מטבילין בו, אפשר לטבול בו בעצמו. תשמע עוד דבר מעניין. ואמר רב יצחק ורב דימי, מטבילין בעינו של דג. יש דג שהעין שלו, לא עלינו, פשוט נמסה. וזה הפך להיות נוזלי. מותר לבן אדם אם זה יהיה, כמובן צריך להיות דג גדול, שיש לו עין גדולה. אפשר פשוט לכנס לתוך החור של העין של הדג, פשוטו כמשמעו, נכנסים לתוך החור של העין וטובלים שם את הטבילה ונטהרים, פשוטו כמשמעו. למה? כי הדג איפה הוא נוצר? במים, אז הוא קשר לטבילה. נו, אז אם כן,
זה מקווה כל כך טוב שלא צריך בשביל לא צריך אותו, את המים, את היבחושים האדומים או את עינו של הדג, לא צריך רק בשביל להשלים ל-40 שיאה, אפשר לטבול בו בעצמו. אז אם כן, למה ריש לקיש אומר שאפשר להשלים בו את המקווה? אז הוא לא מדבר על היבחושים האדומים האלה, אלא על מה הוא כן מדבר. אלא אמר רב פאפה למהותי, מה קורה? מה קורה במקרה כזה, במקרה כזה שיש מקווה, שבסופו, שמה שקרה שם, היה במקווה הזה, רש"י אומר, זה מים, מקווה שהיה בו 40 שאה מכוונות, היה בתוך המקווה הזה 40 שאה של מים. נו, טוב מאוד, לא? מה קרה? הוא הלך, הכניס שאה של סוג משקה מסוים שמצד אחד הוא לא משלים, ואת אם היה 39 שאה במקווה והיית מכניס שאה של של המשקה הזה, זה לא יהפך להיות מקווה כשר, כי זה לא נחשב מים כשרים למקווה. אבל מצד שני זה גם לא פוסל, ברגע שיש פה כבר מקווה 40 שאה וזה כבר כשר, אתה מכניס את השאה הזאת של המים האלה, זה לא פוסל. סוג הזה של משקה, אם הכנסת שאה מהמשקה הזה, ואחר כך הלכת לקחת מהמים של המקווה, והוצאת שאה ושפכת החוצה. כמה שאה יש עכשיו במקווה? 40 שאה. אבל בתוך 40 שאה יש עכשיו עוד מעורבב כאן שאה של מים שלא יכולים להשלים למקווה, והם גם לא פוסלים. האם עכשיו זה יהיה פסול או כשר? כי הרי עכשיו 40 שאה זה ביחד עם אותם המים, עם אותם המשקאות. התשובה היא שזה כשר. עד מתי? הוא לוקח עוד שאה של מים מהמקווה הזה, זאת אומרת, הוא לפני כן מכניס שאה של דבר שלא פוסל את המקווה, אבל גם לא משלים לתוך המקווה, ואז הוא מוציא עוד שאה מהמים המעורבבים. ככה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, הוא מוציא, הוא מכניס שאה ומוציא שאה, מכניס שאה של מים שלא משלימים, אבל גם לא פוסלים, ואז הוא מוציא שאה מתוך המים של המקווה. כמה פעמים זה יהיה כשר? עד רובו. אם זה נאמר מקווה של 40 שאה, עד 20 שאה זה עדיין כשר. יותר מזה זה כבר פסול. נתן שאה ונטל שאה. דתנן, משנה אומרת, מקווה שיש בו 40 שאה מכוונות. מקווה שיש בו בדיוק שיעור של מים 40 שאה מכוונות מדויקות. נתן שאה ונטל שאה. הגיע הבן אדם, לקח שאה של מים כאלה שאומנם לא ישלימו מלכתחילה למקווה שעדיין אין בו שיעור, זה לא יכשיר אותו, אבל מצד שני זה גם לא פוסל את המקווה. הכניס לתוך המים האלה. ואחר כך נטל שאה, הרי זה כשר. ואמר רב יהודה בר שילה, אמר רב אסי, אמר רב יוחנן, כמה פעמים אתה יכול לקחת שאה ולשים במקום זה, לשים לפני כן שאה ואחר כך לקחת, לשים שאה של מים שלא פוסלים ולקחת שאה מהמים של המקווה של 40 שאה. אמר רב אסי, אמר רב יוחנן, עד רובו, עד שאתה מגיע לרוב. זאת אומרת, אם יש פה 40 שאה, עד שלקח 20 שאה, ואז זה כבר אסור לו יותר לקחת, אסור לו יותר לעשות את המעשה הזה, להכניס שאה של מים ולקחת במקום זה שאה מהמקווה. זה הלכה אחת. אמר רב פאפה, אבל יש מקרה מסוים שגם אם הוא לקח מהמים האלה שאה והשלים שאה, זה יהיה כשר. אם קדח בו רביעית, מטבילין בו מחתין וצינוריות. הרי ההלכה היא, מתי אומרים? מתי אומרים את ההלכה שכשהוא נטל, הוא הוסיף שאה ונטל שאה. הוסיף שאה ונטל שאה. המקווה יהיה כשר עד רובו. זה טוב לגבי מקווה? זה טוב. ההלכה אומרת שזה כשר גם לכיור, כמו שאם לפתחנו את הנושא פה, אמר יש לקיש, כל המשלים למי מקווה, משלים למי כיור, לרביעית אינו משלים. אז על איזה מקרה זה מדובר? הסברנו שזה מדובר במקרה שהוא הכניס שאה ונטל שאה. ולגבי מי מקווה זה משלים, לגבי כיור החידוש הוא שזה גם משלים, אבל לרביעית של נטילת ידיים זה לא משלים. אומרת הגמרא, יש מקרה אחד שנטל שאה, נתן שאה ונטל שאה, ישלים גם לרביעית מים של נטילת ידיים. באיזה מקרה? המקרה שעליו אנחנו עכשיו מדברים. אם קדח בו רביעית, מה קורה היה פה בור
של מקווה, אחד הלך קדח בדופן הבור, קדח בו, כזה גומה של רביעית, שנכנס שם הרביעית של מים, ואז לאט לאט המפלס של המקווה ירד, ונשאר רק רביעית בתוך הדופן ההוא. זאת אומרת, אותו דופן שקדחו בדופן את הנקב של הרביעית, את הגומה של הרביעית, אותו נקב התמלא הרי במים. כמה מים יש בו עכשיו? רביעית. ועכשיו הוא לא מחובר כבר למים של המקווה, כי המפלס של המקווה ירד. אבל בכל זאת הרביעית הזאת היא קשרה לטבילה. ואם יש לך כלים מאוד מאוד קטנים, שנכנסים לגמרי בתוך רביעית, אפשר לטבול אותם באותו רביעית. אפילו שבדרך כלל הרביעית לא משלים נתן שאה ונטל שאה, אבל אם זה בהתחלה היה מקווה והמפלס ירד, ויש שם עכשיו רביעית באחד מהדפנות, אז לגבי זה יהיה כאשר כן המושג הזה שנתן שאה ונטל שאה. אם קדח בו רביעית, מטבילים בו מחתין וצינוריות. מחת, כולם מכירים מה זה, מה שתופרים עם זה בגדים. צינוריות, זה היה סוג של, יהיה רצון שנזכה להכיר את זה גם, היו טובים עם זה זהב, זה היה כאלה מין מזליגות מזהב. היו טובים עם זה, וטובים עם זה זהב פשוט מאוד. נו, שיהיה לנו כל כך הרבה זהב ברווח, שנצטרך להכיר קצת את הכלי הזה גם, אבל על כל פנים, מכיוון שזה כלי קטן וזה נכנס בתוך רביעית, גם, אותו גם אפשר לטבול אם הוא נטמע בתוך אותו גומה שיש בו רביעית, למרות שצריכים להשתמש בו בהיתר של נתן שאה ונטל שאה שהסברנו. אמר רבי ירמיה, אמר יש לקיש, מי מקווה קשרים למי כיור. מים של מקווה קשרים למי כיור. מה הפירוש? אומרת הגמרא, למימרא דלא מים חיים נינו? מה אתה רוצה להגיד? שמי מקווה קשרים למי כיור. יש לי אולי אפשרות להסביר את מה שאתה מתכוון להגיד. מי כיור, תמיד הייתי בטוח שזה חייב להיות דווקא מים של מעיין, מים חיים, ואתה בא לחדש לי, לא חייב דווקא שזה מעיין, אלא מי מקווה קשרים למי כיור. מקווה חייב להיות ממעיין, זה דווקא מאוד טוב שזה ממעיין, אבל זה לא חייב להיות ממעיין. אפשר לעשות מי גשמים, 40 שעה. אז אתה רוצה לחדש לי שמי גשמים קשרים לכיור? חידוש יפה. מה, למימרא דלא מים חיים נינו? אתה רוצה לחדש לי שלא חייבים דווקא מי מעיין בשביל הכיור, אלא מי גשמים זה גם טוב? והתניא במים ולא ביין. הברייתא אומרת, לגבי דבר אחר, חדש, לגמרי, הקרב והקרעיים מרחץ במים. בקורבנות היו רוחצים את הקרב והקרעיים במים. איזה מים? על זה הברייתא עכשיו מדברת. אל תרחץ את הקרב והקרעיים ביין. קודם כל, כי חבל על היין, כן? תביא את היין הזה למטרות יותר חשובות, כן? אבל על כל פנים, טוב, מדובר פה כמובן על דבר קדוש, לרחוץ את זה של הקורבנות, אבל אתה יכול לרחוץ במים. התורה אומרת, הקרב והקרעיים ירחץ במים, לא ביין. זה א', דבר נוסף, במים ולא במזוג. תגיד, טוב, אתה יודע מה, יין מרוכז? לא, אבל יין מזוג במים, אולי כן יהיה אפשר לרחוץ איתו את הקרב הקרעיים? לא, זה עדיין לא נקרא מים, זה נקרא מזוג, אי אפשר לרחוץ עם זה את הקרב הקרעיים. עוד דבר, במים לרבות שאר מים. אפשר לרחוץ את הקרב הקרעיים בכל שאר מים, וקל וחומר למי כיור. גם קל וחומר שמי כיור גם אפשר עם כל מים. שואלת הגמרא, מה קל וחומר למי כיור? מה אתה רוצה להגיד? שמי כיור זה לא מים של מעיין? קל וחומר למי כיור. ודאי שמים שראויים לכיור קשרים גם לרחיצת הקרב והקרעיים. מה אתה רוצה להגיד? שאפשר לרחוץ את זה לאו דווקא במים של מעיין, אלא גם במי מקווה? מה אתה רוצה להגיד? שמי כיור לא צריכים דווקא להיות ממי מעיין? לכאורה מה רואים מפה? לאו דמים חיים נינהו. רואים פה לכאורה שמי כיור זה מי מעיין. כי אחרת מה מיוחד במי כיור? מה אתה אומר? אפשר לרחוץ את הקרב והקרעיים בכל מים, וכל שכן הרבה יותר עדיף לרחוץ את זה במי כיור. מה מיוחד במי כיור? הרי זה לכאורה מים רגילים. מה התשובה? כנראה שזה מי מעיין. עדיף לרחוץ את הקרב והקרעיים במי מעיין. אז אם כן, יש לנו ראיה שזה לא נכון מה שאמר מקודם ריש לקיש, שמי כיור, שמי מקווה קשרים למי כיור. ורצינו לומר
מי כיור לא חייבים להיות דווקא ממי מעיין. פה לכאורה רואים שמי כיור חייבים להיות ממעיין, כי אחרת מה תסביר? מה מחודש במי כיור שקל וחומר שאפשר עם זה לרחוץ את הקרב והקריים של הקורבן? כנראה שזה מי מעיין, ולכן זה הרבה יותר עדיף. אומרת הגמרא, לא. המעלה של מי כיור דקדיש, שהם התקדשו בכלי שרת, המים שהיו בכיור, כי הכיור הוא הרי כלי שרת. שואלת הגמרא, וקדישה מעליותא היא? מה, זה קל וחומר? זה עדיף לקדש את, לקחת מים קדושים שהתקדשו במי, בכיור בשביל לרחוץ עם זה את הקרב והקריים? ועתנא דבי שמואל, מים שאין להם שם לוואי. כשהתורה אומרת במים, עדיף כמה שיותר שהמים לא יהיה להם שום שם לוואי. שזה לא יקרה מים קדושים, או מים עם איזשהו שם שמתלווה אל השם המים. שזה מים בלבד, לא מים עם איזושהי תוספת של מילה. וכאן, כשזה מים שהתקדשו במי כיור, איך זה נקרא? מים קדושים שהתקדשו בכלי שרת. אז למה זה עדיף לרחוץ עם זה ידיים ורגליים? למה זה עדיף עם זה לרחוץ את הקרב והקריים? למה אתה אומר שדווקא עדיף מים כאלה של מי כיור? הרי כתוב יצאו מי כיור שיש להם שם לוואי, כי קוראים לזה מים קדושים. אז עדיף דווקא לא עם זה לרחוץ את הקרב והקריים, אלא לאו דראויין למי כיור. והגמרא אומרת יצאו מי כיור שיש להם שם לוואי. אז אתה רואה מכאן שכשכתוב במים, כמו למשל לגבי רחיצת הקרב והקריים, עדיף דווקא לקחת מים כאלה שאין להם עוד שם, אלא מים רגילים. אז למה אתה מעדיף את המים של הכיור שיש להם כן שם לוואי, שהם מים קדושים? אלא לאו דראויים למי כיור. אלא מה חייבים להסביר? שמים שאיתם רוחצים את הקרב והקריים זה כאלה מים שראויים למי כיור. מה מיוחד במים של כיור? רואים מכאן שצריכים דווקא מי מעיין. אלמה, מים חיים ננהו. רואים מכאן שהמים של הכיור היו צריכים להיות מי מעיין. אומרת הגמרא, באמת זה מחלוקת תנאים. אלא תנאי היא, האם המים של הכיור רואים במים רגילים או שצריכים דווקא מי מעיין, זה תלוי במחלוקת תנאים. דאמר רבי יוחנן, מי כיור, המים של הכיור, מאיזה מים צריכים להשתמש? רבי ישמעאל אומר, מי מעיין הן, וחכמים אומרים, שאר מימות הן. ובאמת זה תלוי במחלוקת הזאת. אחד מאלה שפסולים לעשות עבודה בבית המקדש, זה ערל שלא עשו לו ברית מילה. שואלת הגמרא, מנלן, מאיפה לומדים שערל, אם כהן לא היה לו ברית מילה, עובד בבית המקדש, אז הקורבן יהיה פסול. אומרת הגמרא, אמר רב חסדא, דבר זה מתורת משה רבינו לא למדנו. דבר הזה קיבלנו אותו במסורת, אבל זה לא כתוב מפורש בתורת משה רבינו. בכל החמישה חומשי תורה אין מקור לזה שכהן ערל פוסל את העבודה. מאיפה המקור לזה? הפעם הראשונה, מדברי יחזקאל בן בוזי למדנו, בפסוק ביחזקאל. כל בן ניכר, אדם שהוא לא יהודי, ערל לב, אדם שהוא יש לו ניקור למצוות, זאת אומרת הלב שלו יש לו סוג של עורלה שהוא לא מעוניין לקיים מצוות, וערל בשר, אחד שיש לו עורלה של בשר שהוא לא עשה ברית מילה, לא יבוא אל מקדשי, הוא לא יכול לעבוד בבית המקדש. אז אם כן רואים מכאן שאחד שיש לו עורלה שהוא לא עשה ברית מילה, גם אם הוא אדם צדיק גמור ולא עשה ברית מילה בגלל שמתו אחיו מחמת מילה, זאת אומרת ההורים שלו נולד להם בן, הם עשו לו ברית מילה ולא עלינו, הבן מת מחמת מילה. היה עוד בן שנולד, עוד פעם עשו לו ברית, ומחמת הברית, אותו בן גם כן לא עלינו, מת. אז הבן שנולד אחר כך, אחרי שהוחזקו ההורים שלו, שהבנים שלהם מתים מחמת מילה, אסור לעשות לו ברית. ואותו בן הוא צדיק גדול, אין שום בעיה, אין לו מצווה אפילו לעשות ברית מילה. אבל בכל זאת, לעבוד בבית המקדש הוא לא יכול, כי התורה אומרת שערל בשר לא יבוא אל מקדשי, הוא לא יכול לעבוד בבית המקדש. שואלת הגמרא, ומנהלן דמחלי עבודה, מאיפה לומדים שאם בדיעבד הם כן עבדו בבית המקדש, העבודה תהיה מחוללת ופסולה. אומרת הגמרא, דכתיב באביאכם, בני נאחר, ערלי לב וערלי בשר, להיות במקדשי, לחלל את ביתי. רואים מכאן שכשבאים אלה הערלים ועובדים בבית המקדש, זה ממש מחלל את העבודה. תנו רבנן, בן נאחר, תורה אומרת בן נאחר, שכתוב בחזקאל, כמו שאמרנו, בן נאחר לא יבוא אל מקדשי. יכול בן נאחר ממש, הייתי חושב שמדובר פה על לא יהודי, שהוא לא יכול לעבוד בבית המקדש.
תלמוד לומר ער אל הלב, שזה הכוונה אחת, שיש לו אורלה בלב שהוא רחוק מקיום תורה ומצוות. אז אולי רואים מכאן שמדברים פה בכהן, לא מדובר פה בנוכרי. שואלת הגמרא, אם כן, מה תלמוד לומר בן איכר? הרי אתה רואה שזה הכוונה פה על כהן ולא על אחד שלא יהודי. אומרת הגמרא, זה בא לומר שנתנקרו מעשיו לאביו שבשמיים. זה בא ללמד אותנו שמה שכתוב פה בן איכר, זה הכוונה מלשון מנוכר. הוא הפך להיות זר לעבודת השם, הוא עזב את עבודת השם. ואין לי אלא ער אל הלב, ער אל בשר מניין. מאיפה יש לנו מקור לזה שגם אדם שלא עשה ברית מילה שהוא ער אל בשר, גם הוא פוסל את העבודה? תלמוד לומר, וער אל בשר, שגם מי שיש לו אורלה בפועל שהוא לא עשה ברית, הוא גם כן פסול לעבודה. גם אחד שהוא לא מקיים תורה ומצוות, וגם אחד שיש לו אורלה שהוא לא עשה ברית מילה, אפילו אם פשוט אסור לו לעשות ברית מילה, כי מתו אחד מחמת מילה כמו שהסברנו, שתיהם פוסלים את העבודה. למה צריך להגיד גם על ער אל לב וגם על ער אל בשר שהם פוסלים את העבודה? מספיק כשאתה אומר שערל, אני מבין לבד שזה בין ערל בשר ובין ערל לב, שתיהם פוסלים. למה צריך להגיד ערל לב וערל בשר? אומרת הגמרא, צריכים את שתיהם, מוצריכי. דאי כתב רחמנה ערל בשר, יש אחד שלא עשה ברית מלה, אתה יודע למה הוא לא יכול לעבוד בבית המקדש? משום דמאיס, יש לו אורלה בגופו, זה מאוס בבית המקדש, לכן הוא לא יכול לעבוד. אבל ערל לב דלא מאיס, ערל לב, אמנם שהוא עושה מעשים לא רצויים, אבל בגופו אין חלק מאוס אצל בורא עולם, אולי העבודה שלו לא תהיה מחוללת. לכן כתוב שגם ער אל הלב פוסל את העבודה. ויש מינן ער אל לב, אם היה כתוב רק אחד שיש לו ער אל לב, דהיינו שהוא עושה מעשים לא רצויים, אדם כזה לא יכול לעבוד בבית המקדש, הייתי אומר, משום דהן ליבו לשמיים, שמע, מה, בן אדם בא לעבוד בבית המקדש, הוא לא עושה את זה עם הלב לבורא עולם, ודאי שהעבודה שלו לא תהיה רצויה. אבל ער אל בשר, דה ליבו לשמיים, מה הוא יכול לעשות שאין לו את הזכות לעשות ברית מילה, אבל הוא מאוד רוצה, אז למה שאולי הייתי אומר שהוא כן יוכל לעבוד בבית המקדש? צריכי, לכן התורה צריכה להגיד שבין ער אל הלב וגם ער אל בשר, שניהם, אם הם עושים עבודה בבית המקדש, העבודה שלהם תהיה פסולה. עד כאן דף כ"ב.